Wow, quelle... Mamma mia, monitor siamo andati. Anni, io scrivo Manima in Soundman, חבר שלי פה אדם אמרתי את זה, לא משנה. מה אמרנו על לצחוק מהבדיחות שלי? It's a two-way business, you know? אני מספקת, אתם קונים, אין לכם ברירה. בזק! כן, טוב, הבנתי שכבר בדיחות פוליטיות זה לא עוד פוליטיות. אני אעמוד לי פה ואני אחשוב על פוליטיקה, כן. ככה זה נראה כשאני חושבת על פוליטיקה. פוליטיקה? פייר. את יכולה? אני יכולה הכל. יאללה, זכיתי שם.